טיפס. נכון. יש לי זנב. זנב ארוך, לא קצר. זה קצר, זנב. זנב, לאט לאט, אנחנו מלטפים לאט. לאן אתה רוצה ללכת? שובב, תלטפי אותו בזנב לאט. כל הזנב, וואו, איזה ארוך. זה נראה כמו דינוזאור, נכון? דינוזאור ונומר. דינוזאור קטן. דינוזאור ונומר. תעשי לו טובה בזנב. Эмочка. איזה לך דיגי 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 דיגי. דיגי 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 דיגי. דיגי דיגי דיגי. עכשיו תעשי לו דיגי דיגי דיגי. Сделай ему, Эмочка. יופי. אוי! זה דגדג אותו. אלבינה תיתן לו ביטופים, ללטף. אלבינה תיגע לו בזנב. Хвостик, возьми хвостик. Занав, хвостик, занав. נכון, זנב. Альбина так взяла. מחזיק מפתחות בשבילה. Альбина взяла. Навыша, погладь, навы. נווה, הוא מאופנת, הוא לא יודע מה. Навыша, מה הביאו דינוזאור? навынечка, נווה, תעשה לו טובה. навы. Не про него. דיגי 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 לנווה. דיגי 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 דיגי. Навынечка. דיגי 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 דיגי. Альбиночка, איפה זנב? איפה זנב? Ну погладь, навышеньку, погладь. Давай вместе, давай. היום הלכו חיות. היום הלכו חיות. יופי, כל הכבוד. איזה אמיץ. יפה. וזנב, איפה הזנב? איפה זנב? מצוין. וראש? איפה ראש? יופי. ורגליים? איפה רגליים שלו? נכון. כל הכבוד. עוד רגל. נכון? עוד. יופי, כן, כן. קצת תקשורת. בגיל הזה זה חשוב. איזי, קטנטונת. הכל סגול, היא נעלמה. רואים רק ראש. תעשי לו טובה. תעשי לו דיגי, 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 זנב. היא זנב, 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 דיגי, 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 דיגי. היא זנב, זנב. הופה. תקחי לה את היד, היא מכירה אותך, תשימי לה את היד. תעשי לה טובה. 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 כל הכבוד. יופי. מצוין. כל הכבוד.